שלום, בסרטון הבא אנחנו נגדיר רציפות, בוא נראה. אז בוא נתחיל עם הגדרה אינטואיטיבית למה זה פונקציה רציפה. אז אני אגיד ככה, פונקציה רציפה היא פונקציה שאפשר לצייר אותה מבלי להרים את העיפרון מהדף. זאת אומרת, למשל, סינוס X, קחו, כן? אני מצייר אותה בלי להרים את היד מהדף, אז זה האינטואיציה שלי למה אני רוצה שזה יהיה רציף. אם אני ארים את היד מהדף, אז תיווצר לי סוג של איזושהי רציפות, וזה אנחנו כבר נדבר בסרטון אחר. עכשיו, זו ההגדרה האינטואיטיבית, בואו נלך ונגדיר את זה פורמלית. אז אני אגיד ככה, עכשיו ההגדרה האינטואיטיבית הייתה על מין תחום, אמרתי שאם אני יכול לצייר את הפונקציה בלי להרים את היד מהדף, אז היא רציפה. ההגדרה הפורמלית, המעשית, האלגברית, תהיה הגדרה נקודתית. אז אני אגיד ככה, נאמר ש-fx היא פונקציה רציפה בנקודה x שווה a, אם, שימו לב, הגדרה נקודתית, הגבול משמאל שווה לגבול מימין בנקודה שווה לערך בנקודה. אם מתקיימים לי שלושת הדברים האלה ביחד, שזה בהכרח אומר שהכל פה סופי, גבול משמאל שווה לגבול מימין שווה לערך בנקודה, הפונקציה רציפה. יפה, עכשיו הגדרנו את זה בצורה פורמלית ונשאלת השאלה, אוקיי, באופן כללי, איזה פונקציות הן רציפות? אז בוא אני אתן לכם בסיס של הבסיס לפונקציות רציפות, אבל זה כבר אביר לכם שיש לנו המון פונקציות רציפות, בעצם כל מה שאנחנו רגילים מהתיכון. אז מי הן הפונקציות הרציפות? בוא אני אתן לכם איזושהי קבוצה בסיסית, אבל מאוד מאוד משמעותית, והן הפונקציות האלמנטריות הבסיסיות. אני מדבר על כל הפונקציות שאני מדבר, זה בתחום הגדרה. בתחום הגדרה הן יהיו, בתחום הגדרה שלהם הן יהיו רציפות. ומי הן הפונקציות האלמנטריות הבסיסיות? אז בואו נמנה אותם, יש את הפולינומים, יש את השורשים השלמים, אתם יודעים, שורש שני, שורש שלישי, שורש רביעי וכו'. יש את המערכיות, יש את הלוגים, יש את הטריגונומטריות, ויש את הטריגונומטריות ההפוכות, כמו, אתם יודעים, אם פה בטריגונומטריות היה סינוס, אז את ארק סינוס, את קוסינוס, את ארק קוסינוס, את טנגנס, אז את ארק טנגנס. עכשיו, אוקיי, כל הפונקציות פה, האלמנטריות הבסיסיות, בתחום הגדרה שלהם הן רציפות, שזה המון המון פונקציות, זה בעצם מה שאנחנו רגילים בתיכון. ושאלת השאלה, אוקיי, אם אני עושה חיבורים, חיסורים, איזה פעולות שאני עושה על פונקציות רציפות שומרות לי את הרציפות? ולתשובה, איזה פעולות שומרות על רציפות? אז התשובה היא הפעולות האלמנטריות. בתחום הגדרה, שוב, שאני אעשה פעולות אלמנטריות על פונקציות ואני אשאיר אותן בתחום הגדרה, הם ישמרו על רציפות. אז מה עם הפעולות האלמנטריות? אז יש לי את חיבור, חיסור, כפל, חילוק וגם הרכבה. כשאני אעשה את הפעולות האלה על הפונקציות האלמנטריות הבסיסיות, אני אקבל את כל הפונקציות האלמנטריות, אז יוצא לי שכל הפונקציות האלמנטריות, שזה הבסיסיות עם הפעולות האלמנטריות, בתחום הגדרה שלהם הן רציפות. אז זה בעצם פחות או יותר מה שהכרתי עד שהגעתי לאוניברסיטה. אז מה לא רציף? איזה נקודות שיהיו לי, אתם תביאו לי פונקציות חוץ מנקודות אי הגדרה, מה יהיה לא רציף? אז בוא נתחיל בנקודות, מה לא רציף? אז כמובן זה אי הגדרה, כמו שאמרתי קודם, נקודות אי הגדרה הן לא קיימות, אז לא יכול לדבר על ערך בנקודה, ולכן הפונקציה לא רציפה בנקודה. אבל יש משהו יותר משמעותי עכשיו בלבל שאנחנו מדברים, וזה הנקודות פיצול, התפר, שמה שאני מתקבל בנקודות האלה זה נקודות שאני תופר שתי פונקציות ביחד. למשל, הן חשודות אגב, הן יכולות להיות תלוי איך אני אתפור את הפונקציות. אם אני אתפור אותן טוב, שתי פונקציות הן כן יהיו רציפות, ואם אני לא אתפור אותן טוב, הן לא יהיו רציפות. ואתן לכם דוגמה, למשל, אני תפרתי פה את סינוס, ובנקודה פאי תפרתי את זה עם איזשהו ישר. עכשיו אתם רואים, לא תפרתי את זה מספיק טוב, אז אפילו אם אני אשים את הערך בנקודה פה, אז אתם רואים, יש לי פה איזושהי קפיצה, זה יהיה רציפות מסוג ראשון, מה שנקרא קפיצה סופית. לקחתי פונקציה, תפרתי לה את הפונקציה מצד ימין, אבל לא טוב, כי לא המשכתי את זה באופן טבעי, עם הנקודה וישר אלא, שמתי את הערך בנקודה כאן, ומימין באתי עם פונקציה שבאה מהמקום הזה. אז כמובן שזה לא רציף, כי אני מרים את היד מהדף, ועוד אחת, וכמובן שבנקודה, זה יוצא בנקודה פאי אגב, פאי חלקי 2, סליחה, נקודה פאי חלקי 2 פה, תפרתי את הפונקציות לא טוב, ולכן אין לי את הרציפות. הגבול משמאל ממש לא שווה לגבול מימין, ואפילו לא שווה, והם לא שווים, אף אחד מהם לא שווה לערך בנקודה, אז באופן הרמטי זה לא רציף בנקודה פאי, אז אוקיי. זה העניין של הרציפות, ואם כבר אי רציפויות, ואמרתי סוג ראשון, סוג שני, וכל הדברים האלה שעוד לא הגדרנו,
תעברו לסרטון הבא ואנחנו נדבר בו על סוגי רציפות. אוקיי, פה אנחנו מסיימים. שיהיה לכם הרבה הרבה בהצלחה. יאללה, חתכתי.